נכין את אחת העוגיות הכי טובות שלנו, שזה עוגיית OPA. מכילה שוקולד קרמל בלגי, סופר איכותי וטעים, פרלינים של שוקולד לבן, ואת כל זה אנחנו מכינים עם בצק טרי. למה OPA? קודם כל אני ואשתי ישבנו בלילה, עלה לנו כל המרכיבים. כשאכלנו אותו בפעם הראשונה, נשבע לך אחי, רקדנו. גם כי אנחנו נוסטלגיים ואנחנו אוהבים את התוכנית הזאת, כולנו גדלנו עליה, וגם כי זה וואחד עוגיה. אז בעצם אנחנו לוקחים בצק טרי, שהכנו אותו בבוקר, ניפינו את הקמח, חפינו אותו, בצק טרי הוא מרגיש לך ממש כמו גלידה. אז אנחנו לוקחים לנו סקופ של העוגיה, מכניסים אותו לכאן. מלח גס אטלנטי, אפילו המלח שלנו ורוד. לוקחים קרמל, אנחנו מפוצצים את העוגיה, וזה באמת עוגיית שוקולד שיפ, בעצם שבכל ביס יהיה לך ריקוד אחד צמרמורות כמו שאומרים. שכבה ראשונה אנחנו משטחים, שכבה שנייה מוסיפים את הפרלינים של השוקולד הלבן, ואז אנחנו סוגרים את העוגיה מלמעלה, חיצה קטנה, אנחנו נכניס את זה לתנור, 2-3 דקות זה יוצא. טוב, העוגיה שלנו מוכנה, בואו ניקח כפפות שלא ישרפו לנו בטעות הידיים. כפפות אחי, אתה יכול להוציא את העוגיה, עוז אתה מריח, נרים אותה בזהירות, נפתח להם איזה, נראה להם מה קורה בפנים. וואו אחי, וואו. הוא מזיע. איזה דבר. סיבו פלה.